שלום שלומי, אני בסרטונים שלי וזה שהקמתי את טיק טוק, איני פונה ולא מתכוון לפנות לאנשים כמותך. יכול להיות שאנשים כמותך האמונה טובה להם, כי בלי זה הם כנראה ישתגעו, יעשו מעשים לא ראויים, והם צריכים רסן, והאמונה התפלה היא בעצם מהווה להם רסן. ואני אסביר גם למה הסרטונים שלי בטיק טוק אינם פונים לאנשים כמותך. פטרארקה, שהוא אחד מההומניסטים בתקופת הרנסנס, אומר ומגדיר מהי אמונה. אמונה, הוא אומר, תקריא איך שכבר במאה ה-12 האנשים הגדולים הבחינו את האפסיות שבאמונה. אז הוא ככה מגדיר את האמונה. האמונה היא כוח נפשי המוכן להילחם למען האמונה בכל הכוח, בניגוד לשכל הישר והמציאות העובדתית. עכשיו, היות וזה כוח האמונה, איני פונה לאנשים כמותך. עכשיו, יתרה מזאת, כדי לחזק, כדי שתבין למה אני לא פונה אליך ואתה יכול פשוט להעביר את הדעת, אחד מגדולי הפילוסופים, יהודי, ספרדי, פורטוגלי, שגר בהולנד, הוא היה מהאנוסים, מתקופת האנוסים, הלא הוא רבי ומורי ברוך ספינוזה, שעליו נאמר, מי שלא למד את ספינוזה לא יכול ללמוד פילוסופיה כלל. ובהקדמה שלו למאמר תיאולוגי מדיני הוא כותב כמה דברים על אנשים כמותך, כי גם בתקופתו היו אנשים כמותך. ואז הוא אומר כך, כי כל בני האדם, או רוב בני האדם, כפופים מטבעם לאמונות תפלות. ואין לך דבר השולט בהמון ביתר יעילות מאשר אמונה תפלה. וראש סודותיו של משטר, לגנוב את דעת הבריות ולעטוף את זה באצטלה נאה של דעת, את הפחד שבו צריך לרסנם כדי שילחמו, אותם אנשי האמונה ילחמו על עבדותם כאילו הייתה תשועתם. אתה בעצם נלחם על אמונתך ועבדותך ומדמיין שזוהי גאולתך. לכן אני רוצה ואיני מעוניין בכלל שתקשיב לסרטונים שלי. ואני אוסיף עוד כמה ציטוטים. דווקא אלה הבזים לתבונה, שהאמונה בזים לתבונה, ודוחים את השכל בטענה שהוא נפסד מטבעו, עבור אנשי האמונה הם